כמעט שאנחנו מבקשים לבדוק את מצב עיצוב השיער של תומר יוסף, אנחנו מזמינים לכאן את להקתו הבלקן ביט בוקס. יש לזה גם סיבות מוזיקליות מסוימות, אבל... זה פחות חשוב. אז לפני שנשמע מוזיקה, אנחנו רוצים להראות לכם סקירה של עיצובי השיער שלו במשך השנים. אני לא מאמין שהשקעתם. כן, זה היה, כן, כן. זה האיש הזה. המפלץ הזה. זה לא אמיתי. כן, כל זה היה הוא. טוב, עכשיו הלהקה הנפלאה הזאת משיקה תקליט חדש, אלבום רביעי שנקרא Blue Eyed Black Boy, הנער השחור כחול העיניים, ולקראת עם ההשקה הם מופיעים בשתי הופעות חגיגיות עם אורחים מיוחדים. הפקת ענק תתקיים בהנגר 11 בנמל תל אביב, בשלושה והבאה בחודש הבא. כל מי שאוהב את הלהקה הזאת ויש לה אלפי חסידים, אולי עשרות אלפי חסידים, לא יחמיץ. אז שלום לכם. שלום. טוב, אני לא יודע, אנחנו, אתם הולכים כל כך גבוהים. אתה רוצה לדבר על הפריזורה הנוכחית או ש... כן, באמת, מה קרה? מה אתה אומר? אני בא לפה לביקורת מדי פעם. תשמע, השיר שאנחנו נשמע נקרא Move It מתוך הסרט, מתוך האלבום. האלבום החדש, כן. אני לא יודע, תגידו, מה אתם? אתם הרלם? אני לא מבין, מה העניין הזה? Radio Move It, we wanna bust your Move It, מה זה? תראה, יש שירים שבהם... Double a shot like stereo, carry y'all move it, we move the train to, oh no no. מה זה? אני אסביר לך. נו, לא צריך. לא, תתן לי... תן לי שנייה, אני אסביר לך. יש שירים שבהם המוזיקה משרתת את הטקסט, ויש שירים שבהם הטקסט משרת את המוזיקה. הבנתי. אז זה מסוג הדברים שבהם הטקסט משרת את המוזיקה. טוב, בוא נשמע. Of all, and it's my favorite. I might fly with it, and I might drown in it. I might look aside of it, but I can't ignore it. Don't be the ignorant who turns his back on it. And now we're in the race, and now you show your face. If you can find your place, then we can show you how to send it to outer space. So you can sit the barrier, remove it to your area. So we can bust your radio and speak out to the speakers and scream out to the sleepers. They freak out when they hear us, cause we make beats like gorillas. In this giant concrete jungle, the digital monkey's on a move. Talking straight, we never mumbled. Let me show you dance if it will move. Hey!
אנחנו לחדשות, תודה על שצפיתם בלונדון. קירשבאום.